אוקיי, אז בוקר טוב לכולנו. שוב אנחנו כאן, יום שלישי בשעה 11, ואמרתי ככה מקודם לראשונות שהצטרפו, שזה מרגיש לי כמו איזשהו מרחב של ביטחון, מרחב של קביעות, משהו שהוא קבוע ונותן איזשהו ביטחון, שאנחנו כל שבוע פה שוב ושוב. ואני רוצה לומר לכולנו, גם למי שמכירה את המאסטר-טאפים וגם למי שלא, ברוכות הבאות, ולמי שיראו אותנו בהקלטה. אה, היום זה יום שלישי, 14 לנובמבר 2023. אני פלורה, אני מטפלת גם במאסטר-טאפינג, גם בקונסטלציה משפחתית, גם ב-EFT, באנשים ובעלי חיים. ותודה שבאתם, תודה שהצטרפתם, תודה שאתם מצטרפות כל שבוע. זה לא מובן מאליו, זה מאוד מאוד מחזק, משמח את כולנו. ואנחנו כאן במיזם לחיזוק החוסן הטבעי של הגוף, של הנפש, של הרוח, בשיטה של מאסטר טאפינג. זה מיזם שהתחיל הרבה קודם, בקורונה, במשבר הקודם שחווינו, ואנחנו ממשיכים אותו גם עכשיו, ובימים האלה, בתקופה הזאת, הוא מכוון לכל המצב שקורה עבור כולנו. וככה עשינו איזושהי חשיבה משותפת, איריס, שהיא האימא של כל המאסטר טאפינג והמיזם כמובן, וכל המנחות, וראינו שמה שהיה נכון לשביעי לאוקטובר ולשבועות של אחרי, אנחנו נרצה קצת לנוע מההלם, מהחרדה, מהשוק, ולנוע לעבר מקום של תקווה, לעבר מקום של אור. זה לא מבטל את כל הרגשות והתחושות הלא נוחות שיש לכולנו, את העומס, את הדחיסות, את הכאב, את העצב הקולקטיבי, את הפחד, אבל אנחנו בעצם הרגשנו שזה נובע מתוכנו, שמתחילה איזושהי תנועה שמחפשת, שנפתחת לראות תקווה, לראות אור. ולכן הטייטל של המפגש שלנו היום הוא מחושך לאור. הוא עוסק בתנועה הזאת. אם נדמה שיש לנו איזשהו שריר כזה בגוף, כמו שריר רגיל, אז אנחנו רוצות להתחיל לחזק את התנועה הזאת של מחושך לאור. עדיין יש חושך, אבל אנחנו רוצות גם ללמוד להניע את החושך הזה לכיוון האור, לכיוון התקווה. והמפגש שלנו היום מכוון לכל מי שנמצא בקהילה שלנו. כמובן לעצמנו, נתחיל מעצמנו, לאהובים שלנו, ליקרים שלנו, לכל מי שבקהילה, לכל האנשים שמושפעים מהמצב בארץ, בעולם, לכוחות הביטחון, למשפחות השכולות, לחטופים, למשפחות של החטופים, לאנשים בחול, ואנחנו ממש מכוונים, גם מכוונים לכל החי, לכל בעלי החיים, לכל הצומח ולכל הדומם. כולנו בעצם כאחד, אנחנו חיים פה במרחב משותף ושלם. כל אחד לחוד וכולנו ביחד, ואנחנו נעבוד פה באותו פורמט, לחוד וביחד. וכן, ככה עלתה לי מחשבה, שעוד מעט אנחנו מתקרבים לחנוכה, שהוא חג האור וחג הניסים, ואנחנו כבר כמו היום ראש חודש, אורית תודה, כסלו, אנחנו רוצות כבר כיס ולב, ככה. אנחנו רוצות להתחיל לכוון את האנרגיה שלנו לאור, לנס, לניסים, לתקווה, אוקיי? מתוך כוונה מודעת, זה לא רק כשיבוא החג אז אולי יהיה נס. בואו נתחיל להתכוונן לשם, בואו נתחיל להיפתח לתוך האור הזה, לתוך התקווה הזאת, לתוך הניסים שאמן ואמן ואמן והתרחשו אפילו הרבה קודם לפני החג.
אז זה ככה מה שאנחנו מכוונים. בואו נראה, אמן, כן. כמובן אתם במהלך כל המפגש מוזמנים להמשיך לכתוב שמות של אנשים. ובואו נעשה ככה איזושהי התחברות, נשים רגע לב לגוף שלנו. אפשר לעצום עיניים, אפשר להניח יד על אזור הלב, על אזור הבטן, יד שנייה על אזור הבטן. ונשב בנוח, גב קצת זקוף, ניקח שאיפה ונשיפה. ושאיפה ונשיפה ארוכה ואיטית. שאיפה שלישית ונשיפה ארוכה ואיטית. ונשים לב לגוף שלנו, ונשים לב אם יש איזשהו אזור שהוא מקובץ במיוחד, שהוא דחוס במיוחד. אולי זה בבטן, אולי זה באזור בית החזה, אולי בין לבין, אולי במקום אחר בכלל. אולי זה מקום שכבר מקובץ הרבה זמן, ואולי יש לנו שם איזושהי, זה נקרא בעיה של בריאות, והמקום הזה כרגע מרגיש מאוד מאוד מקובץ, מאוד דחוס. ובואו ככה נלך עם הקיבוץ הזה שם, ונקבץ את הגוף לתוך המקום הזה. כלומר, ממש נסגור וניצור עוד יותר קיבוץ, ועוד יותר, וגם נוריד קצת את הראש, וכמו נחבק את האזור המקובץ הזה. נחבק אפילו עם הידיים, אפשר ממש ממש לחבק ולהוריד את הראש ולקבץ עוד ועוד ועוד. אנחנו עושים את הדבר הזה תוך כדי נשיפה. אז בואו מחדש. תוך כדי נשיפה ארוכה ואיטית, נקבץ, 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 ונלך עם הקיבוץ הטבעי שמתקיים כרגע באזור הזה. ואז נרפה ונפתח בהדרגה בשאיפה את הידיים, ונאפשר שם נשימה. ושוב נסגור עם הידיים ונקבץ תוך נשיפה ארוכה ואיטית. נקבץ, נקבץ, נקבץ את כל הגוף סביב האזור הדחוס, המקובץ, ונפתח בשאיפה. נהדר, ושוב אנחנו מתכווצים. ונשארים כמה שניות, בלי לנשום. מחזיקים את האוויר, ואז שוב משחררים בשאיפה. ושוב מקבצים. מחזיקים את האוויר, ושאיפה ופותחים חזרה. ומרפים את הידיים, וחוזרים לנשום רגיל, ורק שמים לב לתחושה שבגוף, ולתחושה של האזור הזה. אולי הוא מרגיש קצת פחות מקובץ. אנחנו הולכים עם התנועה הטבעית של הגוף, ומאפשרים פעימה, קיבוץ והרפיה. קיבוץ והרפיה. זאת תנועת החיים, והיא עוזרת לנו להחזיר לעצמנו את הכוחות הטבעיים שלנו, להמשיך ולהתמודד עם המצב, ואפילו להיפתח לשאיפה
לאור, לתקווה. אפשר ככה לחזור לכאן. בואו ניקח שלוק מים. ובואו נצא לעשות ביחד מיקוד, איזון והתחברות. אחרי ששתינו מים, נקיש ונחבר את כפות הידיים. נשפשף זו בזו, אנחנו בעצם פותחים את האנרגיה של הגוף, פותחים קצוות של מרידיאנים. נחבר ידיים וממש נעשה עיסוי בין האצבעות. נניח יד אחת על הטבור, אצבע מעל, אצבע מתחת לפה, ונעביר על קצוות המרידיאנים פה. ושוב, יד שנייה, ואנחנו פותחים את הקצוות. היד שעל הטבור יציבה, לא זזה. נעבור לאוזניים, ונמשוך קלות את התנוחים ואת כל החלק החיצוני של האוזן. תראו שזה נעים, זה פותח, זה משחרר אנרגיה. אפילו באוזניים יש לנו אנרגיה של קיבוץ, של מתח, של דחיסות. ועכשיו נעבור לאזור שמאחורי האוזניים, לעצם, לעצמות. פשוט נעשה שם מיסוי עדין. ונשחרר את הידיים, אפשר ככה להתנער. ממש לנער את כל האנרגיה. כל מה שמיותר, לשחרר לאדמה, לרצפה, לשטיח, לשחרר, לשחרר, לשחרר. וניקח נשימה. אוקיי. ואנחנו נעבור עכשיו להתחיל לשחרר את כל מה שיושב לנו כרגע בגוף ודוחס ועמוס ומקשה עלינו להיפתח למקום של האור, של הריפוי, של התקווה. זה יכול להיות קשור למצב של עכשיו, וזה יכול להיות גם קשור למצב פנימי בתוך המצב, מצבים של בריאות, מצבים של מצוקה, משהו בבית, משהו במערכות יחסים, כי הרי החיים בכל זאת ממשיכים, ויש גם עוד דברים חוץ מהמצב שקורים, ואולי לא מאוזנים, ואולי יוצרים אצלנו כאב. כל אחת וכל אחד תיקחו את מה שמדויק לכם כנושא הספציפי שלכם במפגש, ושם תעבדו על מחושך לאור. אוקיי? אז בואו ניגש לחוברת ופשוט נראה מה האיבר הראשון שמבקש להשתחרר. רגע לפני אני רוצה לבדוק שכולנו מאוזנים. כן, מרגיש שיש איזשהו שקט באיזון שלנו. הלוואי. אוקיי, אז אני עוברת אליכם לשיתוף חוברת. אני מזכירה כמובן שהאנרגיה יכולה להשתחרר בכל מיני דרכים, בפיוקים ושיוקים ורעד ובכי וצחוק וכל דבר שעולה, אז תהיו עם זה, זה בסדר. זה נפלא שהאנרגיה הזאת יוצאת. ובואו נראה באיזה איבר ראשון האנרגיה מבקשת. אני רק אכניס גם את הצ'אט שיהיה לנו פה, כדי שאני אוכל לראות. למדתי את זה, לפתוח את הצ'אט. כן. הנה, גם הצ'אט נמצא פה. יופי. אז אם יש לכם משהו לכתוב, אפשר. ואם אני לא קולטת, אפשר לפתוח מיקרופון ולהגיד. איבר ראשון. האם זה בצד ימין? מראה לנו שכן, כל הגוף לא, פלג גוף עליון. בואו נראה. האם מ-1 עד 8 מראה שלא, 9 עד 12 לא, 13 עמוד שדרה צווארי. בואו נראה בתוך עמוד השדרה
מה מבקש לי, איזה איבר. 1 עד 5 לא, 6 עד 8 לא, 9 לא, 10. חוליה עצב C7. אז בואו נרשום C7, עצמות בריח, ותראו מה הבאתי היום. אני לא יודעת, אני מקווה שרואים את זה. אני רק אגדיל קצת את ה... כן, הנה, אולי עכשיו יראו יותר טוב. הבאתי משהו כזה, אני לא יודעת עד כמה רואים. בעצם זה מראה את התפקודים סביב כל אזור עצב או חוליה. אז וואו, הכנתי את זה מראש, בואו נראה. אנחנו בחוליה עצב C7. בואו נראה מה C7. יכולה להראות שוב? כן, כן, רגע. איפשהו, זה לפני המון המון שנים איכשהו שמרתי את הדבר הזה, ופתאום בא לי להסתכל, אז בואו נראה C7. מכיל, זה בעצם אזור, קודם כל אני אבדוק האם זה חוליה וזה מראה לי שזה עצם, זה עצם שמעצבב את בלוטת התריס, את הכתפיים והמרפקים. אוקיי, זה מעניין, כל האזור הזה, שזה מעצבב שם. אז כן, זה נשמע לי מאוד הגיוני, כי כל האזורים שלנו מקובצים. בואו נראה דרך מה נשחרר את האנרגיה הדחוסה שבאזור הזה. האם זה יהיה דרך תדר? מראה לנו שלא, מחשבות לא, רגשות. בואו נראה בתוך הרגשות, דף אחד, כן. טור א' עד ג' מראה לנו שלא, טור ד' לא, טור ה'. 1 עד 16, 1 עד 16 כן, 1 עד 8 לא, 9 עד 12 מראה שכן, 9 עד 10, 11, 12, כפייתי. בואו נבדוק, האם זה כפייתי? מראה לנו שלא, לא כפייתי. אוקיי, עכשיו גם נבדוק למי זה שייך. למי שייך הלא כפייתי הזה? האם זה שייך לנבדק שזה אנחנו? האם זה שייך לנבדק? אוקיי, מראה לנו שכן. זה אנחנו כלפי עצמנו בעצם. בואו רגע ניפתח למילה הזאת, לא כפייתי, שמעורר בנו הרבה מאוד מתח. אוקיי, אני מרגישה, מה שעולה בי זה שכפייה ישר עושה ככה, וזה כמו איזושהי רתיעה, שזה לא יהיה כפייתי, זה כמו מין תפילה, שזה לא יהיה כפייתי. מוזר, זה קצת שונה ממה שהגיוני, אבל לא יודעת, אולי אם יש מישהי שרואה עוד משהו, תכתבו כאן בצ'אט. אז אנחנו מתופפות מתחת לעצמות הבריח, מתופפים יחד, אני אחזור אליכם, ונאמר, לא כפייתי, בעצב C7, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת, מכבדת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. תודה, הריפוי מתרחש כעת. בואו נאפשר לזה להתרוקן, להתרוקן, להתרוקן. המשפט של הריפוי מתרחש כעת מאוד משמעותי לנו, כי זה אומר שאנחנו פותחים בתוכנו מרחב, פותחים בתוכנו דלת לזה שזה באמת באמת יקרה, לזה שזה אפילו כבר קרה, כי כמו שאנחנו יודעים, לאנרגיה אין עבר, הווה ועתיד. אנחנו ממש יודעים שהכל מתרחש עכשיו, ואנחנו נפתחים לזה. אוקיי, בואו נראה אם יש לנו כאן רגש נוסף ומראה לנו שכן, חוזרות יחד לחוברת, לרגש הנוסף. האם זה יהיה בדף אחד? רגע, אני לא שיתפתי, סליחה. אני רואה אבל לא משתפת. כן, הנה, לא. גם לא זה. 1, 2, 3, 4. אוקיי, אז אנחנו שוב כאן, אמרנו שיש רגש נוסף,
הוא יהיה בדף מספר 1, האם זה יהיה בטור א' עד ג', מראה לנו שלא, טור ד' מראה שלא, טור ה', האם זה יהיה מ-1 עד 16, מראה לנו שלא, אוקיי. איך שאנחנו מתחילות לשחרר, האנרגיה מתחילה לזוז, צריך להזין אותה כל פעם מחדש. 1 עד 16 מראה לנו שלא, 17 עד 24 מראה לנו שלא, נשארנו עם 25 עד 28, 29 עד 30, 31. מאיר פנים. וואו, זה מעניין. האם זה מאיר פנים? ומראה לנו שלא. זה לא מאיר פנים. אוקיי, לא מאיר פנים. זה ממש מעניין, זה מתחבר לי, רגע, נחזור אליכם. זה מתחבר לי עם זה שאנחנו רוצים להביא אור בעצם, אנחנו בכוונה להביא אור, וחלק מהדרך שלנו להביא אור היא להאיר פנים, להאיר את הפנים שלנו למרות העצב והכאב. זה קצת מזכיר לי כמו הליצן העצוב, שהוא בא להצחיק ולשמח ולבדח, והוא עוטה על עצמו חיוך, וכן, אנחנו רוצים לשחרר את הלא מאיר פנים מתוכנו. אז בואו נעשה את זה, אנחנו שוב על עצמות הבריח, ונאמר, רק שנייה, אני בודקת לפני זה למי זה שייך. שנייה, סליחה. למי זה שייך. נבדק כלפי עצמו לא. נבדק כלפי המצב לא. אוקיי. אחרים כלפי הנבדק. זה מעניין. אחרים, האם זה אחר? לא, זה אחרים. מי זה האחרים כלפי הנבדק? בהקשר שלא מאיר פנים. אני לא יודעת, זה ככה רק משהו שעולה בתוכי. אני לא יודעת אם זה נכון, אבל כשאנחנו יוצאים החוצה ופוגשים אנשים, אז רובנו ישר רואים את הפנים הלא מוארות אחד של השני. וזה מרגיש לי שאנחנו כמו מדבקים בזה אחד את השני. מצד אחד זה גורם לנו להרגיש שותפות גורל בכל הדבר, בכאב המשותף הזה, ומצד שני זה בעצם מעצים עוד יותר את הכאב, את הלא מאיר פנים שלנו. וככה שוב חוזר לי הליצן העצוב, שאולי אנחנו נהיה אלה שמאירים פנים, למרות שלא מאירים פנים מולנו, כי זה לא אישי מולנו, זה פשוט כי כל הסביבה היא לא מאירת פנים. עוד מישהי רצית להגיד משהו? מישהי? לא. אוקיי, אז בואו פשוט נתופף את זה, אנחנו חוזרות לתופף מתחת לעצמות הבריח ונאמר לא מאיר פנים. בעצב C7, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת, מכבדת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. תודה, הריפוי מתרחש כעת. ואנחנו נותנות לזה לרגע להיות, ממש להרגיש את האנרגיה זזה בתוכנו, משתנה, יוצאים דברים, נכנסים דברים, ממש תרגישו איך האנרגיה משתנה. ותיתנו לה, אפשר לקחת עוד שלוק מים. זה מאוד עוזר לנו להניע את האנרגיה. דיברנו על המקום הזה של התנועה. הדבר החשוב ביותר זה לייצר תנועה. לא להיתקע במצב. לא להיות שם כל הזמן רק בחושך. לנוע מחושך לאור, ושוב החושך יעלה, ושוב לנוע מחושך לאור. אוקיי, בואו נבדוק האם יש לנו כאן רגש נוסף. באותו C7, תראו, מראה לנו שכן. אני חוזרת אליכם עם החוברת, share screen. האם הרגש שזה יהיה בדף 1 מראה לנו שלא? דף 2 לא, דף 3. בואו נראה. טור א' עד ג' לא, טור ד'. האם זה יהיה 1 עד 16?
1 עד 16 מראה לנו שלא. האם זה יהיה מ-17 עד 24 מראה שכן. 17 עד 20 לא, 21, 22, 23 רווי. בואו נראה, האם זה רווי מראה לנו שכן. רווי. אוקיי, זה מתחבר ככה עם רווי, מצד אחד זה בעצם משהו חיובי, שאני שתיתי מים ועכשיו אני מרגישה תחושת רוויה, אבל יכול להיות שהרווי הזה הוא רווי של too much, כי אנחנו כרגע משחררים מתח שלילי מתוך הגוף. רווי זה כאילו, די, too much, זה כבר עולה על גדותיו, הרווי הזה. בואו נבדוק למי זה שייך. האם זה הנבדק כלפי עצמו ומראה לנו שכן. אז החוויה הזאת היא חוויה שאנחנו ממש כבר רוויות מדי. זה כאילו, בואו נשחרר ונשחרר כמה שאפשר מתוך זה. אנחנו שוב מתחת לעצמות הבריח ונאמר רווי בעצב C7. אני וגופי בחוסן טבעי. ואני אוהבת, מכבדת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. תודה, הריפוי מתרחש כעת. אני מרגישה שהריפוי הזה הוא עבור עצמנו, אבל הוא כל כך הרבה מעבר לנו. גם לכל מי שנמצא כאן, לכל היקרים שלנו, לכל האנשים שרשמתם כאן. אנחנו ממש הלב שלנו פתוח, האנרגיה כאן פתוחה, כל מי שזקוק לריפוי הזה ולשחרור של כל הדברים האלה שעולים. אז בואו נבדוק האם יש לנו כאן רגש נוסף ומראה לנו שכן, ביום של רגשות בינתיים וב-C7. נחזור לחוברת, נחזור לשיתוף. האם זה יהיה בדף מספר 1 ומראה לנו שכן? האם זה יהיה בטור א' עד ג' מראה לנו שכן? א' עד ב' לא, טור ג'. טור ג', האם זה מ-1 עד 16 מראה שכן, 1 עד 8 לא. רגע, כן, 1 עד 8 לא, 9 עד 12 לא, 13, 14 לא, 15 ותרן. בואו נראה. האם זה ותרן? האם זה ותרן? מראה לנו שלא, זה לא ותרן. אוקיי, לא ותרן. הוויתור הפנימי. הוויתור הפנימי זה משהו שאנחנו לא מוותרים עליו בתוכנו. אני מרגישה שזה ככה, כל אחת תחשוב לרגע, יש משהו שהיא לא מוותרת עליו, וגורם לה להרבה מאוד מתח, אוקיי? כי בלא לוותר יש גם דברים חיוביים וטובים, אבל אנחנו בעצם רוצים לראות מה בלא מוותר גורם לנו למתח. האם זה הנבדק כלפי עצמו ומראה לנו שכן, אוקיי, זה משהו שלנו שאנחנו כמו מחזיקות בתוכנו, לא מוותרות, לא מוותרות, לא מוותרות על הכאב, לא מוותרות על עצב או על מה שאתן מרגישות, וזה דוחס אותנו וזה מקשה עלינו לנוע קדימה, זה מקשה עלינו להיפתח לתקווה. בואו נשחרר את זה, יאללה. לא ותרן, בתדר C7, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת, מכבדת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. תודה, הריפוי מתרחש כעת. בואו ניקח שלוק מים, יש הרבה אנרגיה שמשתחררת כאן. גם אצל כל אחת מאיתנו באופן אישי, וגם ביחד יש פה המון אנרגיה שמשתחררת. אפשר ממש להתנער, אפשר לעשות הברשות של הגוף. קצת תראו, אפשר אפילו כזה.
תראו מה מרגיש לכם בנוח, לשחרר את האנרגיה, לעזור לאנרגיה הדחוסה והתקועה לנוע. לנוע, לנוע. אנחנו כל הזמן מבקשות לתמוך בתנועת החיים. חיים זה תנועה. זה מה שאנחנו רוצות לעזור לגוף שלנו, לנפש שלנו, לעשות, לנוע בתוכנו. אוקיי, האם יש לנו כאן רגש נוסף ומראה לנו שלא? אוקיי, אז בואו נלך לאיבר אחר. וניגש לחוברת ונחזור אליכם, שיתוף. האם זה יהיה בצד ימין, מראה לנו שכן, כל הגוף מראה לנו שכן. האם זה יהיה מ-1 עד 7, מראה לנו שלא. 8 עד 10, לא. 11 מערכות נוספות. תמיד זה מסקרן אותי. מערכות נוספות. האם זה יהיה 1 עד 2, לא. 3, 4. מערכת התחושה הפנימית. פעם כבר יצא לנו למי שהייתה במפגש. מערכת התחושה הפנימית. מסביב, ואנחנו אחר כך נתופף מסביב לטבור. אוקיי, בואו נראה דרך מה זה עומד להשתחרר. האם זה יהיה דרך תדרים? מראה לנו שכן. בואו נראה איזה תדר ואיזה אספקט בתוך התדר מבקש. האם זה יהיה בצד ימין? מראה לנו שלא. צד שמאל. 20 עד 29 מראה שכן. 20 עד 24 לא. 25 עד 27 לא. 28 לא. 29 המוכר המוכר. אוקיי. סטאר אוף בית לחם, התמצית של הטראומות, שעוסקת בטראומות, התדר שעוסק בטראומות. בואו נראה היבט ספציפי. תדר 29, אני קצת מגדילה לנו. תדר 29. בואו נראה האם ההיבט הספציפי יהיה בצד ימין, מראה שלא, צד שמאל. 1 עד 3 לא, 4 לא, 5. הלם תרבות לא. הלם קרב. וואו, איזה נושא. הלם קרב. כן, זה רציני, חוזרת אליכם. כן, תראו הלם קרב. הילה, למה את אומרת שהיה איזה, מה קרה שאמרת היה ברוך? שתפי אותנו, אולי נוכל לתקן או שזה יסתדר, אני לא יודעת. תמונה קפאה, נכון, היה איזה רגע שמשהו באינטרנט. כן, אז זה היה משהו שלא לא קראת את זה נכון, את צריכה להגיד שהיה משהו ברוך, לא ברוך, ברוך. זה ברור, נתן לנו לעבוד על הסבלנות. בבא, מעניין, מקסים, תודה. כן, היה לרגע איזשהו עניין, תמונה קפאה. אבל הנה, זה בדיוק מתחבר לי למה שאנחנו עובדים עליו, כי הרבה פעמים כשיש טראומה, יש הלם, אז אנחנו מגיבים בתגובה של פריז, בכפייה, בטק, פתאום הכל ננעל ואין תנועה, אין נשימה, אין תנועת חיים. וגם האינטרנט כנראה לא סתם לרגע נעצר וקפאתי, כי נעצרה תנועת החיים, אבל זה היופי. זה בדיוק מה שאנחנו עושות, אנחנו ממשיכות. אז הלם קרב, וואו, זה גם הלם וזה גם קרב. אנחנו, תחשבו שאנחנו מדינה שהלם הקרב הוא כל כך כבר בתוכה גם ככה, עוד לפני מה שקורה עכשיו. ועכשיו בעצם הדבר הזה מתעצם ומתרחב, כלומר יש הרבה מאוד אנשים שחוו וחווים הלם קרב. כמה זה עמוק וכמה זה כבד. בואו נשחרר את זה ביחד לטובתנו ולטובת כל כך הרבה אנשים נוספים. אנחנו מתופפות מסביב לטבור, אוקיי? אני מראה את זה לרגע פה, אבל זה מסביב לטבור. ונאמר, הלם קרב, לא בדקתי של מי זה, הנבדק כלפי עצמו, כן. הלם קרב מסביב לטבור, בתדר 29, סטאר אוף בית לחם, במערכת... הלם קרב ומערכת התחושה הפנימית, לא הלם קרב מסביב לטבור. כן, כן. לא הבנתי? לא, התכוונתי, רק הדגשתי שלא נשכח שזה מסביב לטבור, את צודקת. אוקיי.
כן, מחדש, נדייק את הדברים, תודה. אנחנו מתופפות סביב הטבור ואומרות, הלם קרב בתדר 29, סטארוף בית לחם, במערכת התחושה הפנימית, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת, מכבדת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. תודה, הריפוי מתרחש כעת עבורי ועבור כל מי שנמצא כאן. זה כבד, זה היה כבד. בואו ניקח שלוק מים, נאפשר לזה לנוע, זה לא משתחרר בשנייה. זה ממשיך לנוע, זה כמו תהליך כזה של שחרור ושחרור ושחרור. האנרגיה הזאת שמשתחררת, אנחנו בעצם כמו מתניעים את השחרור שלה, היא ממשיכה להשתחרר גם אחרי המפגש, היא ממשיכה להשתחרר גם למי שרואה את ההקלטה, היא ממשיכה להשתחרר עוד, גם בימים האחרים, גם אם אנחנו לא ממוקדים בזה, התנענו אותה והיא ממשיכה להשתחרר. אז מה שאנחנו עושות פה זה גם עבור עצמנו ועבור עוד הרבה אנשים, חי, צומח ודומם. אוקיי, בואו נראה האם יש לנו כאן תדר נוסף ומראה לנו שכן. בואו ניגש לראות מי זה התדר הזה. עוד רגע אני איתכם. חוברת תמר, חוזרת אליכם. שיתופים. אוקיי, תדר נוסף, בואו נראה האם הוא יהיה בצד ימין ומראה לנו שכן. האם הוא יהיה מ-1 עד 10? לא. 11 עד 15? לא. 16 עד 19, 16 עד 18, לא, 19, לרש. אוקיי, לרש, ביטחון, תדר 19. בואו נראה בתוך זה. רגע, מה מבקש להשתחרר? תדר לרש, האם זה יהיה בצד ימין? מראה לנו שכן. 1 עד 4, לא, 5, לא, 6. פחד להתאכזב? לא. פחד לאכזב. אוקיי. זה מעניין מאוד, פחד לאכזב. פעם שעברה היה לנו את הפחד להתאכזב, והפעם זה עכשיו זה פחד לאכזב. אוקיי, אנחנו רק נוודא האם הנבדק כלפי עצמו. כן, היום זה הרבה שלנו, אבל אנחנו יודעים שכל העולם נמצא בתוכנו, אז מה שאנחנו עושים היום, בעצם עושים את זה עבור כל כך הרבה אנשים. הפחד הזה לאכזב. בואו נתופף את זה ביחד, אני חוזרת אליכם. כן, ובואו נאמר, אנחנו עושים את זה מסביב לטבור, זוכרות? ואנחנו נאמר פחד לאכזב בתדר 19 לרש, במערכת התחושה הפנימית. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת, מכבדת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. תודה, הריפוי מתרחש כעת. אפשר לקחת שלוק מים. לי זה הרגיש, כשאני ככה תופפתי מסביב לטבור, זה הרגיש לי כמו משהו שהוא ממש בעומק של ההוויה שלנו, הפחד הזה לאכזב, הפחד לאכזב את עצמנו, הפחד לאכזב אחרים, את האהובים שלנו. וזה ממש ככה הרגיש שזה פחד שלא נולד עכשיו בתקופה הזאת, וזה מצטרף, כל החוויה הזאת, מה שקורה עכשיו, מעצים ומוציא החוצה עוד דברים שהיו במהלך החיים. ואנחנו יכולים להשתמש במפגשים האלה, להיעזר במפגשים האלה כדי לנקות, לא רק בהקשר של המצב, זה בכל הקשר, שאולי המצב כמו מציף אותו קצת יותר, מקצין אותו קצת יותר.
או אולי זה מקבל נקודת מבט חדשה דרך המצב על משהו שהיה גם איתנו קודם. האם יש לנו כאן תדר נוסף ומראה לנו שכן? בואו נראה מי זה התדר הזה. תדר, האם הוא יהיה בצד ימין, מראה שכן. האם הוא יהיה מ-1 עד 15, מראה שלא. 16 עד 18 לא. אנחנו בתדר 19 לארש. שוב, בואו נראה מה קורה. זה מסקרן. רגע, נגדיל קצת, נוריד קצת. אוקיי, האם זה יהיה בצד ימין? מראה לנו שלא, בצד שמאל. האם זה יהיה 1 עד 3? מראה לנו שלא, 4, 5, 6. פחד לעשות טעויות. כן. תראו את העניין הזה שהתדר עצמו זה תדר שעוסק בביטחון עצמי, בלבטוח בעצמי שאני יכולה ושאני לא אאכזב ושאני לא אעשה טעויות. כמה יש שם פחד סביב הדבר הזה. אוקיי, אז בואו נראה, בול, אורית כותבת, אז בואו נתופף, אנחנו מתופפות שוב סביב טבור ונאמר, פחד לעשות טעויות בתדר 19 לארש, במערכת התחושה הפנימית. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת, מכבדת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. תודה, תודה, הריפוי מתרחש כעת. בואו ניקח שלוק מים. אני מרגישה מאוד חזק שהיום אנחנו עובדות על עצמנו, עם עצמנו פנימה מאוד מאוד עמוק, כדי להיות פה ממש כמו, עלה לי הדימוי של נר השמש של חנוכה, או איזשהו מגדלור, או איזושהי אבוקה, שתאיר. אנחנו עושות עבודה פנימית כדי להיות אור החוצה, כדי להאיר פנים החוצה, וזה ממש מאוד פנימה. הילה, זה מדהים שכן, שאת גם מרגישה ככה. אוקיי, אז יופי, תופפנו את זה, נכון? כן. בסדר, בואו נבדוק האם יש כאן תדר נוסף ומראה לנו שכן. וואו. אני מרגישה שתדרים לפעמים הם קצת יותר חזקים מרגשות, אבל זה ממש לא בהכרח. אז בואו נראה איזה תדר עוד מבקש כאן. חוזרת אליכם, שיתוף. אוקיי, האם התדר הבא שלנו נמצא בצד? רגע, זוז. טוב. האם התדר הבא שלנו נמצא בצד ימין? הוא מראה לנו שכן. האם הוא נמצא מ-1 עד 10? רגע. נבדוק שוב שאנחנו מאוזנים. כן. האם הוא נמצא מ-1 עד 10? מראה לנו שכן. 1 עד 5 כן. 1 עד 3 לא. 4 לא. 5. אוקיי. סרטו זה בעצם תדר שעוסק בהקשבה על הקול הפנימי. בהמשך לרגע האחרון שדיברנו על הפנימה, פנימה, פנימה. בואו נגדיל, נוריד, ונראה בפנים איזה היבט. האם זה יהיה בצד ימין? לא. האם זה בצד שמאל? 1 עד 3 לא. 4 לא. 5. הרבה סימני שאלה סביב הנושא. בואו נראה. בתדר סרטו 5. אוקיי, האם זה הנבדק כלפי עצמו ומראה שכן, ושוב תראו כמה הדברים היום מראים לנו בעצם את הכוח שלנו לעשות עבודה פנימית ובכך להשפיע אור וריפוי לסביבה שלנו. אז בואו נתופף את זה. אנחנו מתופפות עדיין סביב הטבור ונאמר הרבה סימני שאלה סביב הנושא, וכל אחת עם הנושא שלה.
בתדר 5 סרטו, במערכת התחושה הפנימית. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת, מכבדת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. תודה, הריפוי מתרחש כעת עבור עצמנו ועבור העולם. כן, ואמרתי עבור העולם, אני מרגישה שזה לא סתם, כי גם העולם זקוק לריפוי הזה. כל העולם מסביבנו. אוקיי, בואו נראה האם יש לנו כאן תדר נוסף, מראה לנו שלא, והאם יש לנו איבר נוסף, ומראה לנו שלא. אז רגע לפני שנעבור להטמיע תדרים חיוביים, בואו נראה מה פגשנו היום. פגשנו את הלא כפייתי ושחררנו, ופגשנו את הלא מאיר פנים ושחררנו, ופגשנו את הרווי ושחררנו, ופגשנו את הלא וטרן ושחררנו, ואת הלם הקרב, ואת הפחד לאכזב, ואת הפחד לעשות טעויות, וכל כך הרבה סימני שאלה סביב הנושא. ושחררנו והתנענו את השחרור, ואנחנו ממשיכים, השחרור הזה ממשיך להתהוות בתוכנו, ובואו נראה מה מבקש להיכנס במקום מה ששחררנו. שוב נבדוק דרך איזה איבר, share screen, איזה איבר מבקש לקבל אנרגיה חיובית. האם זה יהיה בצד ימין ומראה לנו שכן? האם זה יהיה בכל הגוף? כן. 1 עד 5 מראה לנו שכן. 1 עד 3 לא. 4 מערכת כלי הדם. מערכת כלי הדם, זו המערכת שבעצם מעבירה את הדם, את הנוזל לחיים. היא מאפשרת לו לנוע דרכה. אוקיי, מערכת כלי הדם, בואו נראה ספציפית. כן, מגדילה קצת. מערכת כלי הדם, האם זה יהיה בצד ימין, מראה לנו שלא. סליחה, שאלה לא רלוונטית, מים. בואו רגע ככה נעשה ביחד. שפשוף כפות ידיים. קצת ניעור. יש כמו מעבר בין כל מה ששחררנו, הגוף צריך למצוא מחדש את האיזון. ולכן אנחנו צריכות לעשות מדי פעם איזון שוב. אוקיי, אז אנחנו במערכת כלי הדם, זה בסדר. האם זה יהיה ב1? לא. 2? לא. 3. נימי הנימים של מערכת כלי הדם. מערכת כלי הדם. נימים, וזה יהיה מתחת לכתפיים, הטיפוף שלנו. בואו נראה דרך איזה תדר חיובי מבקש להיכנס לתוכנו. אוקיי, האם זה יהיה 1, 7, 8, 14, 31, 38. אוקיי, האם זה יהיה 31 עד 34? לא. האם זה יהיה 35 עד 37? לא. והמפורסם מהרבה מאוד מפגשים, תדר 38, ווילו. זה תדר שבחלק השלילי שלו מדבר על תחושת קורבנות, וקורבן באמת מתקשה להביא אור. אבל היום אנחנו בעצם מטמיעות חוויה אחרת. אז אנחנו מתופפות שוב מתחת לכתפיים, אוקיי? ואומרות. כן, זה מספיק גדול? כן, לא חזרתי אליכם. ואומרות, תדר 38, ווילו. שביעות רצון, לקיחת אחריות, מנהיגות, אקטיביות, יכולת השפעה, כוח פנימי וביטחון, גם במצבים של חוסר ודאות. כל זה בתוך מערכת כלי הדם, בנימים של כלי הדם. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת, מכבדת ומקבלת
את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. תודה, הריפוי מתרחש כעת. תכניסו את כל הדברים הטובים האלה, את כל התדרים האלה הטובים לתוך הגוף. נשתה מים כדי שהם יתפזרו בכל הנימים של כלי הדם, בכל התאים. פתאום יש לי קצת יותר נשימה. בואו נראה האם יש לנו כאן תדר נוסף. מראה לנו שכן, עוד תדר חיובי שמבקש להיכנס. בואו נראה האם הוא יהיה 7, 8, 14, 15 עד 22. בואו נראה. 15 עד 18, כן. רגע. כן, 15. אני לפעמים מקבלת את התשובה קודם, אבל אני חייבת לבדוק עם הביוטנסור, אז זה עושה מין כזה רגע. אוקיי, רק מלראות את התדר הזה אני כבר שמחה. אוקיי, נרחיב אותו, נגדיל אותו. אנחנו בתדר 15, תדר הולי, אוקיי? החלק השלילי שלו מדבר על קנאה ועל שנאה ועל כעס, רגשות קשים. ואנחנו מקבלים עכשיו את החלק החיובי המאיר שלו. אנחנו מתופפות מתחת לכתפיים ונאמר, לב פתוח ואוהב, נדיבות, אמונה בטוב שבזולת. בתדר 15 הולי, בנימים של מערכת כלי הדם. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת, מכבדת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. תודה, הריפוי מתרחש כעת. ממש אפשר לדמות את התדר הזה של האהבה, של הנדיבות, של הלב הפתוח, של האמונה בטוב. למלא את עצמנו בתדר הזה. אנחנו זקוקים לתדר הזה כל כך. בואו נראה האם יש לנו כאן תדר נוסף. האם יש? יש תדר נוסף. בואו נבדוק אותו. האם הוא יהיה 1 עד 7? זה לא. 31, 38. אוקיי, האם הוא יהיה 31 עד 33? מראה שכן. 31, 32, 33. תראו איך כל פעם שיוצאת תדרים אני בחיוך כזה. אוקיי. אני רק מגדילה את זה בשביל כולנו. תדר 33, וולנט. תדר חיובי. ואנחנו מתופפות מתחת לכתפיים, ונאמר, חיבור לעוצמה הפנימית. תחושת יציבות, מוגנות, ביטחון, יכולת הסתגלות לשינויים, להתקדם, להמשיך לשלב הבא. עדינות ורגישות מתוך עוצמה. כל זה בתדר 33, וולנט. בנימים של מערכת כלי הדם. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת, מכבדת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. תודה, הריפוי מתרחש כעת. איזה תדר שמביא לנו כל כך הרבה אור, וקצת מהדברים שדיברנו עליהם קודם, את היכולת לנוע, להתקדם, להמשיך לשלב הבא. לכן היום הנושא של המפגש שלנו הוא מחושך לאור. אנחנו נעים קצת מההתמקדות רק בהלם, בכאב ובעצם, בפחד, ונעים לעבר האור, לעבר התקווה. בואו נבדוק האם יש לנו כאן תדר נוסף. וואו, יש לנו כאן תדר נוסף.
תראו כמה מתנות אנחנו מקבלים היום, וזה נראה, כנראה ששחררנו הרבה מאוד מקום כדי לקבל כל כך הרבה תדרים. האם זה יהיה 1 עד 7, 8, 14, 22, עוד פעם 31, 38, בואו נראה. 31, 33, לא, 34, 35. אוקיי, בואו נראה מה מביא לנו 35, תדר ווייט צ'סנאט. בשלילי שלו הוא מביא מחשבות אובססיביות, כל הזמן רעש, רעש, רעש. ואנחנו כאן בחיובי. בואו נתופף אותו שוב מתחת לכתפיים ונאמר בהירות מחשבתית, שלוות נפש והיכולת להרפות. בתדר 35, ווייט צ'סנאט, בנימים של כלי אדם. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת, מכבדת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. תודה, הריפוי מתרחש כעת. למלא את הגוף בבהירות המחשבתית, בשלוות הנפש וביכולת שלנו להרפות מהאחיזה במה שכבר לא מקדם ומשרת אותנו עכשיו. אוקיי, האם יש לנו כאן תדר נוסף? מראה לנו שלא. בואו נשמע אתכם קצת ונראה מה שלומכם. כן, תודה מיכל על הסיכום. לא יודעת, זה יוצא ככה. מה שלומכם? מה מרגישות? מה ככה השתנה בגוף מתחילת המפגש? נורא יקרה, כל שיעור איתך מפגש, כמו שאת קוראת לו, הוא מדהים, והיום הוא היה מדויק. אני חושבת לא רק לי, למילה של כולנו, הוא ממש מתאים לראש חודש של ניסים, שיהיה לנו הלאה והלאה והלאה. מדהים, מדהים. הקול שלך מרגיע, השיעור, סליחה, ההתעמלות הזו בהתחלה, השחרור נקרא לזה, מכניס לתדר מדהים, מדהים. וכמו שכתבה פה הילה, סליחה, מיכל, שאת עושה סיכום כזה בסוף, זה באמת מכניס אותנו, אותי לפחות, אני מדברת בשם עצמי, במין סדר מיוחד, ואני מודה להשם שהצלחתי להגיע פחות או יותר מההתחלה, כי לא תמיד אני יכולה, אז תודה לך מאוד, שלנו כולנו חודש טוב, מלא ניסים, ונזכה כבר לגאולה. תודה. ותודה, תודה אורית על הפידבק הכל כך מאיר פנים. תודה. נהדר, אני רואה, כן, הסיכום אתם אוהבות. טלי, תודה, היה חזק. הילה, היה מדהים ומדויק. אמן שיעזור, אמן, אמן. אסתר, אני מרגישה הקלה כמו ציפור במעוף. וואו, מדהים, מדהים, מדהים. דבורה כותבת תודה, תודה. מימי, המפגש היה מדויק לי ומרגש עבורי. כן, זה כל כך בזכות החיבור בינינו והפתיחות שלנו לנוע עם כל מה שיש לעבר התקווה, לעבר האור. הדס גם כותבת תודה, היה מדויק. כל כך בזכותכם. אני מרגישה באמת זכות גדולה שאתם כאן ושאנחנו נפגשות כל שבוע. זה מרגיש כמו עוגן בתוך הסערה הזאת, וזה עוגן שנע, הוא עוגן דינמי, הוא עוגן מתפתח, הוא לא עוגן קבוע כמו של אונייה, הוא עוגן דינמי, זה ממש ממש חשוב. נמשיך לחזק את עמוד השדרה, תרתי משמע, כותבת חנה, לגמרי, בדיוק, נכון, היינו בעמוד השדרה הצווארי, C7, נראה לי שזה החוליה הבולטת הזאת פה, למי שאולי מבינה קצת יותר, אולי. כן, אני מאחלת לנו שכל התקווה וכל הברכות וכל האור יתגשמו עבור כולנו, והחיבור החזק הזה שלנו יהדהד עוד הרבה, גם מבחינת זמן וגם מבחינת התרחבות האור. אז אני מאחלת לנו
שבוע מצוין עד שניפגש שוב בשלישי הבא. אני מזמינה אתכם לחשוף את המפגשים האלה לאנשים נוספים, שלא מכיר, גם אם הם לא מכירים בכלל מה זה מאסטר טאפינג, ובטח שאלה שכן, כי אנחנו יכולים להביא את האור הזה עוד ועוד ועוד. אז תעשו את זה, יש הקלטות, הכל ללא תשלום, פשוט תפיצו את האור. יום מואר לכולנו, כן, תודה מימי. אז תודה רבה לכולנו, ותודה רבה לאינטליגנציה הגבוהה שמלווה אותנו כאן, ונקווה לבשורות טובות בשבוע הבא. אני מקווה שנוכל כבר להגיד, וואו, מה היה השבוע הבא, במהלך השבוע כמה דברים טובים ובשורות טובות. אמן ואמן. תודה לכן יקרות, תודה שאתם פה.